פרח אוהב, כתבה ריקי זקן. פרח נתן לי רן, פרח מיוחד שמצא בגן. רן התרגש, רן נראה מעט חושש. והנה הוא קרב, נותן נשיקה ואוהב. ואני אותו אוהבת, אז חיברתי לו שיר, שתמיד לו יזכיר את החיוך שלי. רן אוהב לראות אותי צוחקת, הוא עושה כאילו וליצן, ואני מתגלגלת. מתהפכת לי מצחוק, ורן שמח. היום רן נתן לי פרח. רן ואני, אני ורן, מריחים לנו פרח בגן.